קודם כל תודה שהזמנתם אותי לפה. אני מודה שכל פעם שמזמינים אותי קצת out of the blue, אני מנסה להבין על איזה ספוט שמו אותי. אני אגיד שכשהייתי מנכ"לית משרד המשפטים, בשנה הראשונה, כל פעם שהזמינו אותי לכל מיני כנסים שלא היה לי שום קשר אליהם, הייתי פשוט, ויש לי קשר לכנס הזה, כן, אל תבינו אותי לא נכון, אבל הייתי בודקת את רשימת המשתתפים, והייתי מגלה שכבר הוזמנו 9 דוברים גברים, ומישהו אמר, טוב, חייבים אישה, את מי נביא, את מי נביא. היו פונים אליי, וכך זה התגלגל. אבל בכל זאת, כשהסתכלתי על התוכנית ועל הפתיחה, אז החלטתי בשם עצמי, לא שאלתי את ניר, שהזמין אותי, את ניר קידר, שאני באתי לפה על תקן עובדת המדינה, שפשוט הייתה הרבה שנים בשירות המדינה, כי חשוב לי רגע להגיד, תמיד מזכירים את זה שהייתי מנכ"לית משרד המשפטים, ואני מאוד גאה בזה שפשוט הייתי עובדת מדינה משנת 96, הייתי פרקליטה, ואחר כך מנהלת מחלקת חנינות, תכף אני אגיד על זה משהו, וקיבלתי גם את הזכות להחליט על מה אני רוצה לדבר. האמת היא שכשהסתכלתי על התוכנית, עתיד שירות המדינה, יחסי דרג פוליטי, דרג ממונה, כניסה לשירות המדינה, ממש התפלאתי שבאתם עוד דוברים. אני יודעת לדבר על כל הנושאים האלה בעצמי. אפשר לעשות על זה סמינר סוף שבוע, ואני עדיין יהיה לי על מה לדבר. אבל בכל זאת, הבנתי שאני חייבת לצמצם את עצמי. ולמען האמת, קצת הצטערתי שלא נעניתי להצעתו של ניר, בעצם לדבר לפני ההרצאה, כי חשבתי שזו טעות. שמעתי את ההרצאה בבית, ביקשתי לשמוע אותה מראש, אבל הבוקר אמרתי לעצמי שזאת הייתה טעות, כי הצטערתי שהשיח הבוקר התקדם כבר למקומות מאוד מאוד ענייניים ומהותיים, בזמן שהדבר הזה הוא פשוט לא אפשרי. אם אני אצטרך לספר לכם את הסיפור של מסלולה של עובדת מדינה בשנות ה-90, אז אני אגיד שהייתי מתמחה בבית המשפט המחוזי בירושלים אצל השופט צבי טל, זו הייתה הפעם הראשונה שהייתי בשירות המדינה, אחר כך עשיתי התמחות בחוץ ואני עורכת דין בהכשרה שלי, ואחר כך עבדתי כמה שנים בשירות הפרטי, ולימים התקבלתי להיות פרקליטה בפרקליטות המדינה, במחלקה הפלילית, הופעתי בבית המשפט העליון. לאחר מכן מוניתי להיות בגיל 32.5, כדי לציין את גילי הצעיר, להיות מנהלת מחלקת החנינות במשרד המשפטים. עשיתי את התפקיד הזה כמעט 14 שנים, ועשיתי במהלכו המון תפקידים נוסף על תפקידי, משהו שמאז ומעולם המלצתי לעובדי מדינה לעשות, גם כדי להתפתח, גם כדי לחוות דברים שלפעמים הגדרת התפקיד שלהם לא יכולה לאפשר להם. וב-2014 מוניתי על ידי ציפי לבני להיות מנכ"לית משרד המשפטים. עבדתי איתה 10 חודשים, היא פוטרה. חצי שנה הייתי בממשלת מעבר תחת ראש הממשלה נתניהו, שגם לקח את תיק המשפטים. הגיעה השרה איילת שקד, עבדתי איתה 4 שנים עד שהיא פוטרה. ואז הגיע השר אמיר אוחנה, ולמי ששכח, הגיע תורי להיות מפוטרת. ובעצם כך סיימתי כמעט 24 שנים בשירות המדינה, מתוכם כמעט 6 שנים כמנכ"לית. אני רוצה רגע להגיד שבדרך כלל בשלב הזה, אנשים חושבים שאני מוצג שצריך לשים במוזיאון, במוזיאון השירות הציבורי. כלומר, האם היום אנחנו יכולים בכלל להסתכל על אנשים צעירים ולהגיד להם, תראו איזו דרך נפלאה. אגב, אני רוצה להגיד, באמת השנים הנפלאות בחיי. החיים עדיין טובים, תכף אני אגיד עליהם מילה, כי גם זה קשור היום לשירות הציבורי, אבל באמת שנים מופלאות. אגב, שנים שגם היו בהם תסכולים, רציתי, התמודדתי על תפקידים ולא זכיתי בהם, ואירועים כאלה ואחרים. האם היום מישהו מכם מסוגל ללכת לאיזשהו אדם צעיר ומוכשר במדינת ישראל, לספר לו את הסיפור הזה ולהגיד לו, לך, תראה איזה יופי. כדי לסדר לעצמי את המחשבה, החלטתי להקריא לכם רשימה. הרשימה היא מקרית, היא פשוט מקרית, כי זאת הייתה הרשימה שהיה לי קל יותר לארגן אותה, אבל אני אתן לכם רבע שנייה כדי לשאול את עצמכם ולענות לי, למה החלטתי להקריא לכם את הרשימה הזאת. אפרים מלכין, שמואל אברמזון, שי אהרונוביץ', יאלי רוטנברג, דודי קופל, שלומי אייזלר,
ישראל מלאכי, ספי זינגר, עמית גל, יוגב גרדוס, אילן רום, מהרן רוזנפר ויוראי מצלאוי. אתם יודעים מי האנשים האלה? המדובר במינויים של שר האוצר סמוטריץ' מאז שהוא נכנס לתפקידו. מה המכנה המשותף בין המינויים האלה? קודם כל אני רגע אגיד, אני מכירה חלק ניכר מהאנשים האלה, והאמת היא שרובם, אני אומרת את זה, אפילו הייתי אומרת רובם ככולם, אנשים מאוד מוכשרים, ורובם ככולם גם מאוד רלוונטיים לתפקיד שהם נבחרו אליו. אבל, ועכשיו אני אגיד את האבל הזה, כן, הרוב המכריע הם גם חובשי כיפות, זה אירוע צד. אני אגיד שהדבר השני שהתכוונתי להקריא לכם, סליחה, אני בלי משקפי הקריאה, חושבת שאני אקריא משהו. שמרתי לעצמי באיזשהו מקום את הנימוקים למינויו של המנכ"ל למשרד המורשת, שבטבלה שפורסמה לפני איזה חודש, הראו את אחוז הביצוע של משרדי הממשלה. משרד המורשת היה עם אחוז הביצוע הנמוך ביותר, משהו כמו 25%. איזה כיף שיש פה אנשים שמבינים על מה אני מדברת, זה שיחה באמת רק למיטיבי לכת. שמרתי את החלטת הממשלה שבזמנו נימקה למה אפשר למנות אותו למרות זיקה פוליטית וכולי, כי זה נורא, בזמנו זה היה נשמע לי משעשע, שצוין שם ברוב חשיבות שהוא מכהן בשנים האחרונות כמול ודירקטור של האלון עולם קטן. אבל גם היה כתוב שם, כמו שכתוב בהרבה החלטות ממשלה באותה תקופה, יצוין, ואיזה יופי, יצוין כי מהנתונים שהתקבלו מנציבות שירות המדינה, עולה כי מתוך כ-32 משרדים בהם מכהנים מנהלים כלליים במינוי קבוע או זמני, מכהנת אישה אחת בלבד, ויתר המנהלים הכלליים הם גברים. אגב, הרשימה שהקראתי לכם ממשרד האוצר, חלקם מוקבלי מנכ"ל, אבל לא כולם מוקבלי מנכ"ל. הקראתי לכם גם סמנכ"ל, יוראי מצלאוי, גם את היועץ המשפטי של משרד האוצר, דודי קופל, גם המשנה למנכ"ל. ואם אני נשמעת לכם כמו מישהי שבאה ומדברת על איזשהו זרם תודעה, מתוך איזשהו זרם תודעה, אני בסך הכל רוצה רגע להגיד שקפצתי נורא מהר אולי לשאלה המגדרית של מה שקורה בשירות המדינה בשנים האחרונות, אבל אל תתבלבלו, אני לא אעלה אתכם, יש לי גם רשימה נפרדת של המון נשים שלא שמעתם עליהם מעולם, אלא אם כן הייתם בשירות הציבורי במקומות האלה, שעזבו את שירות המדינה בשנים האחרונות, גם נשים וגם גברים. אף אחד מאיתנו לא יודע להעריך איזה כישרונות הם האנשים האלה, כמה ידע מקצועי האנשים האלה החזיקו, והידע המקצועי הזה הלך לפח. הם הלכו בין השאר, מכיוון שהם הבינו, לצערי, חלקם דיברו איתי לפני שהם הלכו, שהם לעולם לא יוכלו לעמוד בכנס של מרכז טאוב ולספר על מהלך קריירה שבא באופן די ענייני, כן? בסוף לא כל אחד נבחר לתפקידים הניהוליים, זה קשה, ותמיד יש אנשים מוכשרים שלא נבחרו, אבל הם הרגישו לאורך כל הדרך שיש להם סיכוי להיות יום אחד בעמדה יותר משפיעה מהעמדה שהם נכנסו אליה, מכיוון שהאנשים הנהדרים שהגיעו לשירות הציבורי במהלך השנים, הם באמת אנשים שגם רצו ולא במקרה להיות במקומות שבהם משפיעים על מדיניות ציבורית, שבהם משרתים את הציבור, שבהם האלמנטים של שכר, וכל הדיון החשוב שמתנהל פה והוא חשוב. הוא היה חלק מהשיקולים, הוא לא היה השיקול המרכזי. ולקיים היום את הדיונים האלה בלי לפתוח את היום בלהגיד, בלי שהציבור הישראלי יבין שנציב שירות המדינה הוא התפקיד החשוב ביותר שהממשלה הבאה, החשוב ביותר. מירי אייזן דיברה על ההשפעה על הביטחון, ואני רוצה לחזק את מירי ולומר, הביטחון הפנימי שלנו, כולנו יודעים לדבר על הכיתוב, על הסיכונים שהכיתוב מייצר, ואני גם רוצה להגיד בהזדמנות הזאת לכל המומחים לענייני ביטחון שמדברים איתנו על הסכנות מאיראן, כן, הכיתוב הפנימי מסכן אותנו יותר מאשר האיום הגרעיני. אבל גם העובדה שיש ממשלה לא מתפקדת, שיש ממשלה שבה אנשים קמים בבוקר ואומרים לעצמם,
מה יהיה? כי אין מספיק מטפלות בגנים ואין סייעות ואין מספיק מורים בבתי הספר. חברים, אנחנו כבר נמצאים בשלבים מתקדמים שבהם פשוט אין מי שילמד מקצועות מסוימים. יש בתי ספר שמתמודדים עם דברים בסיסיים שהם לא מסוגלים לספק. אין עובדות סוציאליות בשירותי הרווחה. אני רוצה רגע להגיד, בקורונה התירו למשרד המשפטים, כבר לא הייתי שם, עדיין ליבי כמובן היה במשרד המשפטים, אבל במקרה גם ליבי היה במשרד הרווחה. במשרד המשפטים השאירו 60% מהעובדים, במשרד הרווחה 30%. כי המדינה אפילו במובן הבסיסי של להבין את החשיבות של עובדי הרווחה לא הבינה, היא חשבה שהפקידות במשרד המשפטים היא יותר חשובה. מה קורה בכבישים שלנו? היום במקרה יש ביקור, אוקיי? אז יש אנשים שמשתמשים ברכבת, והרכבת לא תעצור ברכבת השלום היום, אבל מי נמצא היום במשרד התחבורה וחושב 10 ו-20 שנים קדימה על מה יהיה פה במדינה הקטנה והצפופה הזאת? וכשאנחנו מספרים לעצמנו טוב, אז יגיע שר וחזקה עליו שהוא רוצה להצליח, ולכן הוא יביא את המינוי הטוב ביותר תמיד. אנחנו כבר יודעים שהחזקה הזאת לא באמת מתקיימת, ולאט לאט המקום הזה יהפוך למקום שלא טוב לחיות בו, לא כי הפוליטיקה מרגיזה אותנו, אלא כי הדברים הבסיסיים ביותר שיכלו לתפקד ויכלו להמשיך לתכנן עבורנו, גם במצב פוליטי כזה או אחר, פשוט לא מתרחשים. ואני לא יכולה שלא לשים עכשיו את הכובע שלי בתור מי שהחליטה לפני שנה ללכת לעבוד בקיבוץ ניר עוז, ולקחת על עצמי את המהלך המאוד מאוד מורכב של שיקום הקיבוץ. זה הקיבוץ היחיד שצריך להקים אותו מחדש. פשוט נחרב כולו, נכנסו ל-97% מהבתים, רובכם מכירים את הנתון המזעזע של 1 מ-4 מאנשיו, הם גם חלשים בלימודי ליבה בניר עוז, אני אומרת להם את זה, זה לא 1 מ-4, זה 28%, בעולם אחר פוליטיקאי אומר שליש ולא 1 מ-4, לומדים מה שנקרא נחטף או נרצח. רק השבוע והיום ומחר קוברים 4 מהחטופים החללים מתוך 76 שחזרו. אני חושבת שכולנו הבנו ב8 לאוקטובר מה זה אומר ממשלה לא מתפקדת. אבל אם אנחנו במקרה היינו הנפגעים הישירים של 7 באוקטובר, אני חושבת שהבנו הרבה יותר טוב, ואני לא צריכה לעמוד פה ולהסביר לכם. אני חושבת שהעובדה שכולכם יושבים בנחת פה, ואף אחד עדיין לא חסם את האיילון, כי למוסד לביטוח לאומי אין מנכ"ל כבר 4 שנים, כבר מי סופר? אני כבר לא סופרת, אבל הייתה אישה סופר מוכשרת בשם ירונה שלום, שהייתה ממלאת המקום ב7 באוקטובר, גם לפניו, ועשתה מהלכים מאוד משמעותיים, ולמרות זאת ולמרות המצב ולמרות הקושי, לא זכתה במינוי קבוע. אז אנחנו כנראה באמת לא מבינים מה המוקד. בלי נציב שירות מדינה שמסוגל לא רק להאיץ את תהליכי הקבלה, וגם זה אפשר לשאול, למה אנחנו מדברים על זה כבר כל כך הרבה שנים? אני מסתכלת פה על אודי פראוור שהיה ממלא מקום הנציב, ושצמח לתוך האירוע הזה עם הרבה ידע ויכולת. התשתית הייתה מוכנה. מה עוד צריך לעשות כדי שהתהליכים האלה יקרו? אם אין לנו נציבות שמסוגלת לפחות, כי לארגן מחדש 10,000 ובמובנים מסוימים 100,000 עובדים זה דבר מסובך, אבל לכל הפחות לוודא שבתפקידים הבכירים, לא רק המנכ"לים, ראשי יחידות ואנשים בתפקידים מקצועיים מאוד, יהיו מעולים, ואז אנשים צעירים יגידו, אני רוצה לבוא לעבוד איתם. שווה לי לבוא לעבוד אצל האדם הזה, כי אני אלמד, כי אני אהיה מומחה במשהו. כי ביום שאני אעזוב, אני הרי דור ה-Y, אני כבר אחרי דור ה-Y, אני הרי אעזוב אחרי 3 שנים, אבל לפחות אני אעזוב שמישהו כמו ניר קידר ימליץ עליי. סתם תפסתי אותך פה כי אתה כאן וזה נוח, סליחה מכל האחרים שיכולתי גם להצביע עליהם. כי אין דרך היום לתקן את כל השירות הציבורי בבת אחת. אבל כן יש דרך לצפות שמינויים יהיו מקצועיים. ואני חייבת רגע להגיד, אחרי שהתחלתי עם המינויים במשרד האוצר, עצם היותם מקצועיים הוא לא דבר מובן מאליו. ואני מכבדת את הדבר הזה מאוד. והאחריות הייתה על ראש הממשלה ועל נציב שירות המדינה
לא ספרתי כמה מינויים מניתי פה, אבל יש פה לפחות 10, ומנכ"ל אוצר מונה פעמיים, ובמשרד לביטחון לאומי מונו כבר 4 מנכ"לים. אז אולי לא בפעם הראשונה, אבל לפחות בפעם השנייה, לנסות באופן אמיתי לחפש מינוי שהוא מחוץ למגוון שהשר מעדיף. ברשימה של העוזבים מניתי גם את עובדי המדינה הערבים המבריקים שהיו במשרד המשפטים בתקופתי ועזבו. זה נושא שאפשר לנהל עליו עכשיו אירוע שלם, אם כבר אנחנו רוצים לשאול את עצמנו מה יקדם ביטחון במדינת ישראל. אולי הדבר הראשון שהיה מקדם ביטחון במדינת ישראל בכל המובנים ומכל הצדדים היה ההרגשה שהשירות הציבורי שייך לכולנו, משרת את כולנו, ולכן כל אחד מאיתנו רוצה לקחת בו חלק, רוצה להשמיע בו קול, ורוצה להאמין שהוא יכול להשפיע מבפנים. אז אני בטוחה שיהיו פה היום דברים חשובים ומשמעותיים, אבל אם לא נצא לרחובות, כשיגיע הרגע למנות נציב שירות המדינה, ונדרוש שהתפקיד הזה יהיה התפקיד, ואני אגיד, מכון תכלית כתב נייר עמדה מאוד מעניין, על דרכים שונות למנות נציב, ומודלים שונים. אני רואה שנגמר הזמן, כי באמת נגמר הזמן אגב. נגמר הזמן במובן הזה שאם הנציב הבא לא יהיה הנציב שמסוגל לשקם את שירות המדינה, שיהיה מסוגל לוודא שהמינויים הם טובים קודם כל, אבל גם כאלה שלכל אחד טוב יש הזדמנות לזכות בהם, אז באמת ייגמר לנו הזמן. תודה.